Ed. תשאירי עכשיו אבא. לאבא שלי יש סולם. כל היום. לא? חמונה. ביך? לא. את אה. את החולצה אני לובש מערה, את המכנסיים על ראש ששואלים אותי כמה זה? שתיים ועוד שתיים. אז אני אומר שלוש. שלום הוא אומר? כן. אני בבוקר. שלום. אני בבוקר מבושל. בקיץ. לא, סליחה, אני בחורף מבושל. בקיץ מנו. רוכב לי על. וכבה. החיים הם קרנה. וואי. ששואלים אותי. מי אתה בך? לל. אז אני? לא. אני אז אני אומר יובל? לבולבול.